טוב, ערב טוב לכולם. כמי שעסק הרבה שנים במדיה, להיות משובץ במספר 7 בברייק הפרסומות זה לא משהו, לא משהו. אבל לפחות למדתי את היתרונות והחסרונות של התאורה, של המיקרופון, ואומנם איבדתי קצת רייטינג, אנשים ככה יצאו בזה, אבל לפחות אני יודע שאתם פה הרציניים יותר. אז תודה על ההזדמנות לדבר איתכם, ואני מייצג את MNC סאצ'י. MNC זה ראשי תיבות של מוריס אנד צ'ארלס סאצ'י, שני יהודים עיראקים שגרים בלונדון, אבל זה ככה רק בשביל הרקע. כשאני מדבר במוסד אקדמי, בעצם הקהל מייצג את פני העתיד, מייצג את העתיד. אז היום אני רוצה לדבר איתכם על חדשנות, חדשנות בעולם הפרסום, ואני רוצה לדבר איתכם על חדשנות בעולם הפרסום, איך שאני חווה אותה ברשת שלנו, ב-MNC סאצ'י, ודבר איתכם לאן הענף הזה בעצם הולך, ומה אנחנו למדנו ברשת על חדשנות בעולם הפרסום. אז אני לא כאן, סליחה, לא כאן בקטע של להראות לכם עוד איזה סרטון רגיל, או עוד איזושהי פרסומת או באנר, אלא לדבר איתכם על בעצם לאן העתיד הולך. העתיד היום, גיא, חשוב שתקשיב. אני אגיד לך גם למה, אתה נמצא במקום יותר טוב ליישם את זה ממני. כי יש לך כבר את המסה, אנחנו סטארט-אפ, אז לא, אני רציני. לא, לא מתכווצת, מסה טובה. בקיצור, אני אגיד לכם לאן העתיד הולך. העתיד הולך לזה שבתוך משרדי הפרסום יהיה אקווריום, אוקיי? מין מיכל זכוכית כזה, שנראה בערך כמו חממה טכנולוגית, וישבו שם אנשי טכנולוגיה, אנשים דומים ליוצאי 8200, בצד ימין של החדר או שמאל, לא משנה, ובצד השני ישבו אנשי קריאטיב, והם ישבו והם יחשבו איך אנחנו מביאים רעיונות פורצי דרך חדשניים, שימקסמו וישיגו את האימפקט שאנחנו רוצים ללקוח שלנו. זה שמחוץ לאקווריום יש כל מיני אנשים שיודעים לעשות פרסומות, לבוא עם רעיונות מבריקים כמו יוסי הרואטי ואחרים, זה נתון, זה בסדר. אבל פה רוצים את המוחות האלה, השילוב הזה, בין חדשנות לבין קריאטיביות. אפשר לחבות את האורות, ראו אותי מספיק? אוקיי. ומה שאנחנו רוצים בתוך הגרף הזה כאן, אם אתם מסתכלים על הלקוחות, על גרף הלקוחות מצד שמאל, אנחנו רוצים להגיע ל-new customers, לקוחות חדשים, זאת השאיפה בעצם של רוב האנשים, רוב המותגים, ומוצרים חדשים או שירותים חדשים. ברגע שאתה בטריטוריה הזאת, בקצה של הדברים, אתה נמצא בטריטוריה של טרנספורמציה בעצם, אוקיי? וזאת צריכה להיות האמביציה שאליה אנחנו שואפים. וצריך לזכור שרעיונות טובים יכולים להגיע מכל מקום. החבר'ה האלה הם לא מה שאתם חושבים דרך אגב, הם סתם זוג אנשי קריאיטיב שמאוד אוהבים אחד את השני. והם באו עם כמה מההמצאות הגדולות ביותר של המשרד שאני מדבר עליכם היום, זה MNC סאצ'י אוסטרליה, שהם יושבים בסידני. והם ישבו ופיתחו את הרעיונות האלה מתוך הבנה מאוד עמוקה של המותג. וצריך לזכור שכשמדברים על רעיונות זה לא רק הטכנולוגיה, זאת ההתאמה בין הטכנולוגיה ל-consumer insight, לתובנה צרכנית עמוקה בצרכים של המותג. והדרך היחידה להגיע לחדשנות, ליישם חדשנות, היא על ידי עשייה. אתם יכולים לשבת פה, להקשיב לנו ולאחרים, או לשבת בכיתה ולהקשיב, לא משנה מה. לא תעשה בידיים, לא תנסה ליישם דברים, זה לא יקרה. ופה אני חוזר לאותו אקווריום שדיברתי עליו, זאת התמונה של ה... ככה זה נראה בסידני, אוסטרליה. הייתי הבוקר, דרך אגב, באחת החממות, בחממה של מייקרוסופט, באקסלרייטר ונצ'רס ברחוב שנקר, אווירה דומה, וככה יושבים הגיקים הטכנולוגיים מצד אחד, ואנשי הקריאיטיב המבריקים מצד שני, אנשים שכבר עשו קמפיינים, אנשים שכבר עשו פרסומות, עשו כבר תשדירים, והם עובדים על הדבר הבא. והם עובדים בתוך המעבדה הזאת, בתוך הלאב הזה. והפרויקט הראשון שפרסם בעצם את המשרד הזה, זה פרויקט שנקרא, של רשת סלולרית שנקראת אופטוס, היא הרשת הסלולרית מספר 2 בגודלה באוסטרליה, והם השיקו את המצוף החכם, The Clever Boy,
ובעצם הם באו ואמרו איך אנחנו יכולים להשפיע על התפיסה התדמיתית של המותג הזה שנקרא אופטוס, לקרב אותו לקהל הצרכנים, לעשות את זה במעורבות רגשית גבוהה. אז הם חיפשו טריטוריה שהיא גם רלוונטית להם מצד אחד, לטכנולוגיה של אופטוס, של רשת סלולרית, ומצד שני, טריטוריה שהצרכנים הפוטנציאליים מאוד רגישים לה, שהיא משנה חיים. בתור אחד שחי בסידני 3.5 שנים, אני יכול להגיד לכם שמדי פעם הייתי מאסס להיכנס לבונדאי ביץ' לחוף שם עם הקרישים, והטכנולוגיה שלהם פונה בדיוק לטריטוריה הזאת, וזו טכנולוגיה שפותחה בתוך המשרד, בתוך האקואריום, יחד עם אנשי אופטוס, יחד עם אנשי הקריאטיב ויחד עם הטכנולוגים. בואו נראה את הסרטון הבא. Optus, Australia's second largest telecoms provider, briefed us to improve the perception of their network. In response, we found an unlikely opportunity to confront one of our country's most infamous problems. Australia has the most fatal shark attacks in the world, 4 times more than any other country, and methods to deter sharks haven't changed in over 60 years. This year, the problem got so bad, the Western Australian government sanctioned the culling of all large sharks. Thousands of people have rallied against WA's shark cull policy. So we asked ourselves, could we use the Optus network in an entirely new way to help protect our beachgoers and our sharks? Introducing Clever Boy, a smart ocean buoy that detects sharks and sends instant alerts to lifeguards via the Optus network. The buoy detects the sharks by using a breakthrough sonar system we developed that measures the shark's unique movement. Once a shark has been detected, a real-time message is sent to the lifeguard towers via the Optus network. Clever Boy is a viable alternative to current shark defense methods in Australia and worldwide. One that's more efficient, economical, and humane. World-first shark detection technology to help prevent attacks. Since launch, Clever Boy has featured in over 800 global news stories, earning an audience of over 40 million through PR and social. Our brief was to change the perception of the Optus network. Now with Clever Boys under commercial development and the leader of the New South Wales government funding public trials, we've created a new, innovative use of the Optus network, one that could change beach safety forever. אז יש כאן דוגמה של חדשנות, שהמקור שלה הוא בתוך משרד פרסום, בתוך האקואריום של המשרד פרסום הזה, השילוב הזה של אנשי טכנולוגיה ואנשים קריאטיביים. החדשנות הזאת הולידה שינוי מהותי לחיים של התושבים באוסטרליה, בערים כגון סידני, וזכתה בשמונה אריות בפסטיבל קאן, כולל אריה על טיטניום ואריה על חדשנות וכיוצא בזה. אחד הדברים שלמדו בתוך המשרד הזה ב-MNC Saatchi זה שכשאתה יוצא לפרויקטים האלה ביחד עם הלקוח, אתה צריך להשקיע כסף. משרד הפרסום צריך להשקיע כסף, כי אם אתה לא משקיע כסף, אין לך שייר, אין לך אונרשיפ על המוצר, ואחר כך לך תבקש מהלקוח שייתן לך שותפות, אוקיי? אז צריך לבוא ולהשקיע מההתחלה. ובקטע הזה, ברגע שאתה משקיע, אחר כך אי אפשר להסתובב ולהגיד שאתה לא חלק מזה. כמו שאמרתי, מצד שמאל, קבוצה שמתמקדת בטכנולוגיה, מצד ימין, אנשים שמתפקדים בקריאטיב, וכל זה בשביל לייצר דברים שמשני חיים. אני רוצה לסיים עם עוד סרטון אחד, שהוא מראה משהו שאותו משרד, אותו מקום, עשה ללקוח בשם לקסוס. ניסו לחשוב על דרך להמחיש איך הנסיעה, הנהיגה למחזיק ההגה בלקסוס משפיעה על האדרנלין ועל הריגוש, ואיך אפשר להראות לאנשים שמחוץ לרכב שזה שנוהג בפנים מתרגש. ובעצם מה שהם עשו דרך חיבור של אותו מד דופק שהרבה מהחבר'ה שרצים מכירים, חיברו את המד דופק למערכת איקוולייזר שיצרו במכונית, מערכת חיצונית, ובואו נראה מה קרה שם. In 2015,
we set out to connect the car and driver like never before. By developing a unique Lexus RCF with biometric paintwork, we could display the driver's heartbeat on the car. We created a track inspired by Japanese motorsport's infamous Daiichi, Turn 1, a shotgun straight that makes an impossible hairpin bend. Three professional drivers' hearts were connected to the car, then they raced at night. Project measured the output of both the car and the driver. And showed the world just how thrilling it is to drive a Lexus RCF. Beat by beat by beat. Introducing the world's first car with a heartbeat. This is heart racing. This is the new Lexus. יש אמרה אהובה עליי, the future is not what it used to be, ואם הדליקו את האורות, אז סימן שסיימתי, תודה.